שלום, שמי אדם מובל. אני מנחה בסדנת יעדים שהוא סמינר מעשי ליחסי אנוש ולתקשורת בין אישית. האם קרה לכם יותר מפעם אחת שבזמן של פגישה חשובה לא אמרתם את הדבר הנכון, בזמן הנכון, לבן אדם הנכון? זו יכולה להיות פגישה עסקית עם לקוח חשוב, עם שותף, עם קולגה לעבודה, עם עובד, עם הבוס, ברעיון עבודה, בפגישה עם החבר או עם החברה. וגם בשיחה עם הקרובים ביותר, עם אמא שלכם, עם אבא, עם הבן אדם שהכי קרוב אליכם אולי. לא יצא לכם לשבת לשיחה אמיתית, כנה, כבר הרבה זמן, אולי למשך שנים. זה כואב, זה מתסכל, וזה מגיע רגע שכבר אי אפשר יותר. ואז יוצאים הדברים הלא נכונים בזמן הכי פחות מתאים. לא רק שלא השגתם מה שרציתם, יותר גרוע מזה. פגעתם בדימוי העצמי שלכם ופגעתם באדם השני בלי שהתכוונתם. האמרה שאומרת שחיים ומוות ביד הלשון היא כל כך נכונה. כי מילים שיוצאים מהפה לא ניתן להחזיר אותם. מילה שנאמרה יכולה לשרוף את הנפש שלנו למשך חיים שלמים. אנשים נוטים לשכוח את מה שעשינו בשבילהם, מה שהענקנו להם, אבל לא ישכחו לעולם מה שנתנו להם להרגיש לגבי עצמם, לגבי הערך שלהם כבני אדם. לכן כל כך חשוב להשקיע מחשבה במה שנאמר ואיך שנאמר. הטיפ הראשון שאני רוצה לתת לכם בסרטון הזה הוא לא להגיד כלום מתוך סערת רגשות, מתוך להט ויכוח, מתוך אימפולסיביות בלתי נשלטת. זו מתכונת לקטסטרופה. יש המון דרכים ופטנטים להצלחה, אבל יש רק דרך אחת בדוקה וודאית לכישלון, וזו הדרך להרשות לטייס האוטומטי שבכם לנהל לכם את היחסים ואת החיים שלכם. אם יש שיחה חשובה שאתם דוחים, שיחה גורלית, שיחה כנה שעליכם לעשות, אז פשוט להתכונן, לרשום את הדברים לעצמכם בשיקול דעת ובכנות. לעבור על זה למחרת על מה שרשמתם, ואם זה עדיין רלוונטי ונראה לכם נכון, יזמו אתם את השיחה. אין תחליף לכנות, לאמפתיה, לאכפתיות, כדי להעביר מסר בדרך הטובה ביותר. איך לעשות את זה? באיזה אופן להתבטא? מתי לעשות? ועוד טיפים ורעיונות שפיתחתי במהלך עשרות שנות ניסיון שלי כמנחה בסדנת יעדים, אני אשמח לשתף אותם איתכם בסרטונים הבאים. אם זה מעניין אתכם, אני מזמין אתכם לרשום את השם שלכם, את המייל, את מספר הטלפון, והסרטונים יהיו בדרך אליכם. אז נשמור על קשר. להתראות.